שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי ואני פה עם המסר האסטרולוגי השבועי ל-30 בדצמבר 2017, ל-6 בינואר 2018, שנה אזרחית טובה לכולנו, אמן ואמן, שנהיה מסופקים, מאושרים ובריאים, וכמו שג'ון ויוקו אמרו, may it be a good year without any fear, amen. אז יש לנו צמידות בשמיים בין מרס, כוכב האנרגיה הזכרית והיוזמה והצ'קרות התחתונות שלנו והעצבים שלנו והחייתיות שלנו והצורך שלנו להראות לכל העולם מי אנחנו באיזשהו מקום ולהיות נבדלים ולהיות אחרים וכמובן גם המיניות שלנו. צמוד לכוכב המרחיב והמעצים והמגדיל ונותן שפע. יופיטר, שהשניים האלה ביחד זה זמן שאנחנו יכולים להשיג בו הרבה הישגים, תלוי כמובן איך זה יושב אצלכם עם המפה האישית, אבל זה זמן, הם גם שני הכוכבים האלה עומדים בדיוק במרובה לדרקונים, לצמתי הירח, שאלה שתי נקודות אנרגטיות מאוד חשובות בשמיים. בוא נע, הצמח הזה, הוא כל וידאו הוא קצת גדל. בסוף הוא יכעסי אותי לגמרי ככה, אני אהיה בתוך הוידאו. צמתי הירח או הדרקונים, זה צמתים אנרגטיים מאוד חשובים בשמיים, וכשהכוכבים עוברים את נקודת האמצע, זה סוג של פרשת מים. זו פרשת מים בקשר למה שאנחנו עושים ומרס, דברים שמשויכים למרס, מה אנחנו עושים ומה שאנחנו מאמינים, נושאים שמשויכים ליופיטר, ואיך שניהם משתלבים ביחד בחיי היומיום שלנו, לטוב ולרע. הצמידות הזאת תלווה אותנו ותהיה מדויקת או בשיאה בשביעי לחודש, ולאחר מכן היא תשכח, ואנחנו נרגיש אותה לכל השבוע הזה, וכדאי שננצל את האנרגיה הזאת כדי לדחוף קדימה. כשאנחנו דוחפים קדימה, לא לעשות את זה באקסטרווגנטיות גדולה מדי, לא לעשות את זה עם אופטימיות גדולה מדי, לא לקפוץ מעל הפופיק מה שנקרא, אלא לעשות את זה עם קשר ישיר למציאות של חיינו, להביא, לרתום את הרוחות העליונים האלה אל המפרשים שלנו, לתת להם למלות את האוניות שלנו פה על פני האדמה ולא אי שם מעבר לקשת בענן. יש לנו בעצם היום ומחר ועד הראשון לחודש סוג של עלייה לשיא אנרגטי. יש לנו בכלל חודש מפוצץ באנרגיות עם שני ירחים מלאים, שניהם סופר מונס, עוצמתיים מאוד, גדולים מאוד. זה אומר שהירח יותר גדול ומורגש במשהו בין 10% ל-15%. זה לא שהוא פתאום נהיה כזה ענק בשמיים. ומי שלא מצליח לראות את הירח, אני זוכר שלחו לי פוסט נורא מקסים בפייסבוק בסופר מון שנה שעברה, אפשר לקחת מלאח לא עשוי ולהדביק אותו על החלון. וזה נראה בול אותו דבר. אז קודם כל זה סופרמון. ירח מלא זה כבר שיא אנרגטי של רגשות. זה עוד ירח שנמצא בסרטן, כלומר ירח מלא בסרטן. זמן מאוד מלודרמטי, מאוד רגשני. אנחנו יכולים להיות מאוד פגיעים, אנחנו יכולים להתאפס על שטויות, אנחנו יכולים רגע לצחוק ולשמוח ורגע להיות עצובים ולהוזיל דמעה. מה שחשוב בזמן הזה הוא להתנחם בקרב החשובים לנו, להתנחם בקרב האהובים לנו, להתנחם בקרב השבט שלנו, במקום שבו אנחנו מרגישים קרבה. הילידים הצפון אמריקאים, האינדיאנים, זה לא פוליטיקלי קורקט לקרוא להם ככה, אבל האומה האינדיאנית בארצות הברית קראו לירח הזה וולף מון, זה ירח הזאבים, כי זה היה הזמן, הם היו אומרים, שמכל השנה הזאבים היו קוראים הכי חזק, הם היו שומעים אותם קוראים הכי חזק בירח המלא, כי הם היו רעבים מאוד מחוץ למחנות שלהם, מחוץ לטיפיז, מחוץ לבתים. וזה היה הזמן, בשיא הקור, בשיא החורף, בשיא החושך, כאשר הזאבים מייללים בחוץ בצורה
עוצמתית ביותר. ובאיזשהו מקום כולנו רעבים. כולנו רעבים לאיזשהו חום ונחמה וסובה שלא קיים כרגע. סליחה, צמח. שלא קיים כרגע. ומה שאנחנו עושים בשביל להגביר את החום ואת האש הזאת, אנחנו מתקרבים ביחד. אנחנו מתקרבים אל השבט שלנו, אנחנו מתקרבים אל אלו הקרובים אלינו. אנחנו מתקרבים אל אלו שמספקים לנו נחמה ונותנים לנו את אותה תחושת סיפוק שחסרה לנו. והירח המלא הזה, הסופרמון הזה, באמת עומד אל מול ונוס, כוכב מערכות היחסים והאהבה. ולכן אנשים שלא מספקים לנו את זה בחיים, יכול להיות שבזמן הזה יהיה לנו ביקורת עליהם, יכול להיות שהמערכת היחסים שלנו איתם תשתנה. יכול להיות שאנחנו פשוט נצטרך להעלות את זה על פני השטח ולהודיע שאין סיפוק ממכם יותר. או שאולי מישהו יגיד לנו שאנחנו כבר לא מספקים אותו יותר. כלומר, יכולים להיות שם עניינים על הרקע הזה של סיפוק. זה גם יכול לגלוש לעניינים של כסף והכנסה, כי ונוס גם אחראית על הנושאים האלו. עוד משהו שמעניין, בראשון לחודש, אם אתם ככה משכימי קום, מרקורי, כוכב התקשורת שלנו, יהיה במרחק הכי גדול מהשמש שלו, במה שנקרא Western Elongation. זה אומר שאנחנו יכולים לראות אותו ממש מצוין, ממש זוהר, ובאותו יום של הסופרמון הזה, כשהירח כבר כמעט וישקע, יעמוד ככה על האופק המערבי, מי יעלה לו שעתיים לפני השמש בערך מהאופק המזרחי ויהיה זוהר? זה אדון מרקורי, וזה הזמן הכי מצוין בעצם לראות אותו. יהיה איזשהו שעה וחצי ככה עד הזריחה לראות אותו טוב טוב, אם יצא לכם, ואם כן אני אשמח לשמוע, ואולי אפילו תצלמו. בשני לחודש, אורנוס, הכוכב שהוא אפשר להגיד האוקטבה העליונה של מרקורי, ו המון אנשים ככה אמרו לי בימים האחרונים, בונה, מה זה, מרקורי עדיין בנסיגה, יש בעיות תקשורת, יש תקלות, שיבושים בלוחות זמנים, חוסר הבנות, מה קורה פה? הרי הנסיגה נגמרה. אז קודם כל, נכון, הנסיגה נגמרה, אבל מרקורי עדיין צועד מאוד מאוד לאט, הוא אוסף מהירות כדי לחזור למהירות הרגילה שלו, ועדיין יש שיבושים בתקשורת, אבל האוקטבה הגבוהה שלו, אורנוס, שאני תמיד מזכיר בווידאוים שלי, שכאשר הוא נכנס לרטרו, או יוצא מרטרו, במיוחד בזמן הזה של העצירה והיציאה, השינוי תנועה הזה, זה מאוד מאוד מרגיש כמו מרקורי ברטרו. אז שוב, יש שם קצרים בתקשורת, בעיות עם האינטרנט, בעיות עם הטלפונים, בכלל, בעיות קומוניקציה עם אנשים, טעויות, ההיגיון לא עובד, אפילו תוכנות במחשב פתאום עושות לנו בעיות. עוד כמה ימים וזה יירגע, הנה בשני לחודש הוא כבר מתחיל לחזור לתנועה רגילה, ועם הזמן, עם הימים, הכל יסתדר מחדש. הירח שיהיה עדיין בסרטן הרגשי יעמוד גם במשולש למרס יופיטר הזה שדיברנו עליהם קודם, ולכן השני לחודש הוא יום אנרגטי שאנחנו יכולים לנצל אותו במיוחד בבוקר, לקחת דברים קדימה, להגשים ככה לעשות ויים על מטרות שלנו. מעט מאוחר יותר הירח יהיה מול פלוטו ובמרובע לאורנוס, וזה כבר זמן שאנחנו צריכים להיזהר לא לתפוס קריזה על מישהו, או שמישהו לא יתפוס קריזה עלינו, וגם אם תופסים, להיות הכי קול ולהוריד את הלהבות. ברביעי לחודש הירח יעמוד על ראש הדרקון, זה זמן עוצמתי לירח, זה ירח באריה, זה זמן שאפשר פשוט ליהנות בו מהחיים, אבל הוא יהיה במרובע למרס, מרס יופיטר, הזה שדיברנו עליהם, שהם כבר ממש נמצאים בצמידות. עכשיו, מה יש לי להגיד על היום הזה? זה יום שאנחנו יכולים מאוד ליהנות בו, וזה יום שאנחנו יכולים להיות יותר תיאטרלים בו, וזה יום שכבוד יכול להיות חלק יכול להיות על המגע שלנו באותו יום, והקריאטיבית שלנו, ואנחנו יכולים להיות יותר תחרותיים גם ביום הזה. אנחנו צריכים להיזהר להיות יותר מדי אקסטרווגנדים. אנחנו צריכים להיזהר לא להיות יהירים או בטוחים מדי בעצמנו. לא לצאת עם אגו גדול מדי ביום הזה, ולזכור שיש קו מאוד מאוד דק בין אסרטיביות לבין אגרסיביות. זה כפי שאמרתי ברביעי לחודש. בשישי לחודש אנחנו נכנסים לכמה ימים מאוד מיוחדים, שלושה ארבעה ימים מאוד מיוחדים,
שוונוס תהיה בלב השמש, אחר מכן היא תהיה בלב השמש, גם פלוטו מצטרף לחבורה הזאת, טיפה יותר דארק, אבל על זה אנחנו נדבר בשבוע הבא, קוראים צמידות בלב השמש בין פלוטו לבין ונוס, וזה זמן של שינוי במערכות יחסים, של שינוי עבודה גם לפעמים, כל זה בווידאו הבא. אבל כשוונוס נכנסת לקזימי, ללב השמש, בשישי לחודש, זמן מצוין לעשות התכווננות וקצת ויזואליזציה על איך אנחנו רוצים לספק את ההכנסה שלנו בחיים. איך אנחנו רוצים לספק את סיפוקנו בחיים. גם מאהבה, גם מערכות יחסים. כל הדברים שבעצם אנחנו שואבים מהם חר, שואבים מהם נחת. איך אנחנו רוצים שהחיים שלהם, שהחיים שלנו ייראו בנושא הזה. בקרוב ייפתח קורס מתחילים חדש באסטרולוגיה התפתחותית. אתם יכולים ללמוד איתי מאיפה שתהיו בארץ או בעולם, דרך המחשב או הטלפון החכם. לפרטים ניתן לפנות אליי גם להרצאות, ימי חברה, ערבי הוואי, וכמובן ייעוצים אישיים. תודה רבה שהקשבתם, ואני אשמח לשמוע את מה שאתם חושבים על הוידאוים האלה ולכל תגובה. כאן בועז פיילר, שבוע מצוין, להתראות.